בתור ישראלי, אתה רואה את המפה הזאת? לפני המפה הייתי רוצה. אוקיי, לפני המפה. לדברים המקסימים שנאמרו לפני כן. צריך להבין, ארצות הברית היא ידידה של ישראל, אוקיי? ואנחנו צריכים, פחות אנשים שהם משפיעים בצורה כזו או אחרת על הקהל שיושב בבית, צריכים להבין שאנחנו לא יכולים לסמוך את ידינו רק על מפלגה אחת, בין אם זו המפלגה הדמוקרטית ובין אם זו המפלגה הרפובליקנית. אנחנו יכולים להתעורר עוד כמה שעות, ומי שישב בבית הלבן זה יהיה ביידן עם הסגנית שלו, אריס. ולכן אנחנו בתור אנשים שאמורים להסתכל על המציאות בצורה קצת יותר אובייקטיבית, לא צריכים להיות מאוד נחרצים לאף אחד מהצדדים, כי האנשים שיושבים בבית הלבן, ביידן עצמו, הוא גם ידיד ישראל, והייתי מוסיף אפילו חבר קרוב של בנימין נתניהו, לפחות מהעבר שלהם. ולכן אנחנו צריכים להסתכל על המציאות בפחות עם פרופגנדה של להצמיד שמות גנאי כלב ואחרים. ונדמה שדווקא בירושלים כן הבינו, הפנימו את הלקחים של 2016. אולי באיחור, זאת אומרת, 4 שנים חרשו מאוד מאוד עמוק את המפלגה הדמוקרטית. אבל כן נרשמה זהירות בשבועות בחודשים. אז אני שמח על זה, ואני מקווה שהזהירות הזאת, גם אם אפילו טראמפ ייבחר בשנית, יבינו שהבחירות באמריקה ההיסטורית הן משתנות אחת לשמונה שנים. אם טראמפ ייבחר בשנית, זה אומר שקלו כל הקיצין כנראה מבחינת המפלגה הדמוקרטית, אם טראמפ מצליח לנצח. כן, אבל לא, אבל צריך להבין שגם אם טראמפ ינצח בשנית, ככל הנראה הבית הלבן בעוד 4 שנים יתפס על ידי הדמוקרטים, כי יש מטוטלת מאוד מאוד ברורה מבחינה היסטורית, 8 שנים לאחת המפלגות, ויש לנו 4-5 חריגים של קדנציה אחת, ולכן צריך להבין את הדבר הזה. אבל אנחנו עדיין מפגינים שמצטרפים, יודעים שאנחנו לא, התכוונת? זה יכול להיות או שהם שמחים על תוצאות שהם יודעים, או שהם מתכוננים לגרוע מכל. חשבתי שיש לך הפתעה. לא, אני לא יודע. הייתי אבל רוצה להוסיף פה עוד איזה משהו. אנחנו מתמקדים בעיקר בבחירות לנשיאות, שזה כמובן הפוזיציה או התפקיד החשוב ביותר. בית נבחרים גם. כמובן, בית נבחרים וסנאט, ויש שם הבחירות שיכולות לעשות את השינוי. כי גם אם טראמפ ייבחר, ויש שם למעשה, בתי הקונגרס לא יהיו בצד שלו, היכולת שלו להניע מהלכים הם מאוד מאוד קשים, וכמובן הפוך. אבל לצד זאת, בזירה הפנימית צריך להגיד שלמעשה טראמפ כבר מכניס פה או השאיר אחריו איזה לגאסי מאוד מאוד משמעותי בדמות בית המשפט העליון, שאני לא זוכר בהיסטוריה האמריקאית, שיש בית משפט שהוא כל כך חד צדדי, זאת אומרת, מתוך 9 שופטים, 6 מכהנים רפובליקנים. כולל המינוי האחרון, שהיה קצת שנוי במחלוקת, לא בגלל המועמדת, אלא בגלל התהליך. כן, אבל זה כבר מאחורינו. אבל מה שכן, אם אנחנו נספור את שנות החיים, לדעתי יש שם כמה מאות שנות חיים, שירבו שנות החיים שלהם, של שופטים רפובליקנים, מכיוון שהם נבחרים לכל חייהם, והשופטת שדיברנו עליה היא לדעתי באמצע 48. צעירה מאוד. צעירה מאוד, זאת אומרת, יכולה לשבת שם בבית המשפט עוד 4-5 עשורים, ועוד כהנה וכהנה שופטים אחרים, ובעצם בזירה הפנימית האמריקאית, אנחנו בתור ישראלים לא כל כך מבינים עד כמה הגופים האלה הם לפעמים יותר חשובים אפילו מהנשיא, מכיוון שהנשיא האמריקאי הוא בעיקר דן ועוסק במדיניות חוץ, שלי זה מצוין, זה נותן לי הרבה פרנסה, אבל בזירה הפנים האמריקאית לסטייטס ולכל המושלים ולכל הפוזיציות שנבחרות עכשיו ליד הנשיא, יש השפעה לא פחות גדולה.